הגענו למעמד זה מהמפואר. ושמח לראות איך הגיעו לכבודך, משפחה וחברים כאחד, לחגוג לך, לשמוח בשמחתך ולברך אותך ביום כל כך מיוחד. אני רוצה בראשית דבריי מעומק הלב לך להודות על התקופה היפה שעברנו יחד, על כל השנים המיוחדות, וכן על השנים הבאות שיגיעו ונמשיך לחיות יחד ברעות. בעזרת השם שנזכה בהם לשמחה, טוב ובריאות. מאחלת לך שתמשיך ללמוד וללמד תורה בדרכך הנחושה, והשם ישלם לך שכר עצום על מסירותך ועמלך בלימוד התורה הקדושה. אתה בעל טוב לב עצום שמתבטא בכל התחומים, משפיע אתה בכל אור מיוחד על כל הסובבים. זכיתי, זכיתי וזכיתי בך. אתה אדם עם מידות נעלות. תודה שלא ויתרת עלינו גם כשהדרכים היו מפותלות. מודה להשם שזכינו לגדל ביחד ילדים מדהימים ונכדים מקסימים, בתפילה שנזכה לעוד הרבה נכדים, נינים וצאצאים מדהימים. לכבוד יום ההולדת החלטתי לקנות לך משהו שלבך חפץ מאוד. תפילין, קידוש לשימוש רבה. שאת ראשך יעטר בכבוד. יהי רצון שתמשיך לקיים בשמחה ובעידור את המצוות, ותזכה לעוד הרבה שנים שמחות, מבורכות וטובות. אוהבת ומעריכה אותך, קולט אשתך.